פרק ל"ז. ויהי כשמוע המלך חזקיהו, ויקרע את בגדיו, ויתכס בשק, ויבוא בית אדוני. וישלח את אליקים אשר על הבית, ואת שבנה הסופר, ואת זקני הכהנים, מתכסים בשקים אל ישעיהו בן אמוץ הנביא. ויאמרו אליו, כה אמר חזקיהו, יום צרה ותוכחה ונאצה היום הזה, כי באו בנים עד משבר וכוח אין ללידה. אולי ישמע אדוני אלוהיך את דברי רב שקה, אשר שלחו מלך אשור אדוניו לחרף אלוהים חי, והוכיח בדברים אשר שמע אדוני אלוהיך, ונשאת תפילה בעד השארית הנמצאה. ויבואו עבדי המלך חזקיהו אל ישעיהו, ויאמר עליהם ישעיהו, כה תאמרון אל אדוניכם, כה אמר אדוני, אל תירא מפני הדברים אשר שמעת, אשר גדפו נערי מלך אשור אותי. הנני נותן בו רוח, ושמע שמועה, ושב אל ארצו, והפלתיו בחרב בארצו. וישוב רב שקה, וימצא את מלך אשור נלחם על לבנה, כי שמע כי נסע מלכיש. וישמע אל תרהקה מלך כוש לאמור, יצא להילחם איתך, וישמע וישלח מלאכים אל חזקיהו לאמור. כה תאמרון אל חזקיהו מלך יהודה לאמור, אל ישיעך אלוהיך, אשר אתה בוטח בו לאמור, לא תינתן ירושלים ביד מלך אשור. הנה אתה שמעת אשר עשו מלכי אשור לכל הארצות להחרימם, ואתה תנצל? ההצילו אותם אלוהי הגויים אשר השחיתו אבותי את גוזן ואת חרן ורצף ובני עדן אשר בתלסר? איה מלך חמת ומלך ארפד ומלך לעיר ספרויים הנע ועיבה? ויקח חזקיהו את הספרים מיד המלאכים ויקראהו, ויעל בית אדוני, ויפרסהו חזקיהו לפני אדוני. ויתפלל חזקיהו אל אדוני לאמור, אדוני צבאות אלוהי ישראל יושב הקרובים, אתה הוא האלוהים לבדך לכל ממלכות הארץ, אתה עשית את השמיים ואת הארץ. הטה אדוני אוזנך ושמע, פקח אדוני עיניך וראה, ושמע את כל דברי סנחריב אשר שלח לחרף אלוהים חי. אמנם אדוני החריבו מלכי אשור את כל הארצות ואת ארצם, ונתון את אלוהיהם באש, כי לא אלוהים המה, כי אם מעשה ידי אדם, עץ ואבן ויאבדום. ועתה אדוני אלוהינו, הושיענו מידו, וידעו כל ממלכות הארץ, כי אתה אדוני לבדך. וישלח ישעיהו בן אמוץ אל חזקיהו לאמור, כה אמר אדוני אלוהי ישראל אשר התפללת אלי, אל סנחריב מלך אשור, זה הדבר אשר דיבר אדוני עליו, בזה לך, לעגה לך בתולת בת ציון, אחריך ראש הניעה בת ירושלים. את מי חרפת וגידפת, ועל מי הרימות הכל? ותישא מרום עיניך אל קדוש ישראל, ביד עבדיך חרפת אדוני, ותאמר,
ברוב רכבי אני עליתי מרום הרים ירקתי לבנון, ואחרות קומת ארזיו מבחר בראשיו, ואבוא מרום קיצו יער כרמלו. אני קרתי ושתיתי מים, ואחריב בכף פעמי כל יאורי מצור. הלא שמעת למרחוק אותה עשיתי, ממקדם ויצרתיה, עתה הבאתיה, ותהי להשעות גלים ניצים ערים בצורות. ויושביהן קצרי יד, חטו ובושו, היו עשב שדה וירק דשא, חציר גגות ושדמה לפני קמה. ושבתך וצאתך ובואך ידעתי, ואת התרגזך אלי, יען התרגזך אלי, ושעננך עלה באוזני, ושמתי חכי באפיך, ומתגי בשפתיך, והשיבותיך בדרך אשר באת בה. וזה לך האות, אכול השנה ספיח, ובשנה השנית שחיס, ובשנה השלישית זרעו וקיצרו וניטעו חרמים ואיכלו פרים. ויאספה פלטת בית יהודה הנשארה שורש למטה ועשה פרי למעלה. כי מירושלים תצא שארית ופלטה מהר ציון קנאת אדוני צבאות תעשה זאת. לכן כה אמר אדוני אל מלך אשור, לא יבוא אל העיר הזאת, ולא יורה שם חץ, ולא יקדמנה מגן, ולא ישפוך עליה סוללה. בדרך אשר בא, בה ישוב, ואל העיר הזאת לא יבוא נאום אדוני. וגנותי על העיר הזאת להושעה, למעני ולמען דוד עבדי. ויצא מלאך אדוני, ויכה במחנה אשור 185,000, וישכימו בבוקר, והנה כולם פגרים מתים. ויסע וילך, וישוב סנחריב מלך אשור, וישב בנינווה. ויהי הוא משתחווה בית נסרוך אלוהיו, ואדרם מלך ושר עצר בניו היכוהו וחרב, והם נמלטו ארץ עררת, וימלוך אסר חדון בנו תחתיו.